זה ילד שבגיל 17 פיונס משפחה שלמה. שבעה אחים בבית, אימא, הוא התחתן בגיל מאוד צעיר. והוא עדיין היה תומך מרכזי במשפחה, כי אבא שלו נפטר כשהוא היה צעיר. מי כבר עברו השנים והלאה, כמעט כל השירים, כל השירים שכתבתי לו למעשה היו נושאים מתוך חייו שלו. לא משהו שהוא אובייקטיבי, משהו של פרווה, שלא שייך. חייו שלו, כבר עברו השנים, מדובר בחיים שלו. אימא שלי, מדובר בו. מנוליה, מדובר בו. שירים נכתבו להיות אדם, מדובר עליו. אבי נכתב לדמות אחרת שכתבנו לה את זה, כאוטוקרה על זה שהוא מימן את הגמילה הראשונה שלו באילת, וזה בצלאל מזרחי. אבל אם תשים לב גם באבי, הדמות של האבא הזאת, של בצלאל המזרחי, יכולה להיות העתק מדויק של האבא שלי, של האבא שלו.